תקשיבו כמוניך, אנחנו לא צוחקים איתכם. חבורת אנשים בשנת שירות ולא עושים מכינה, עושים שגועים בדירה ווואלה מילה זאת שנה חוויה. יודעים מה חושבים על בני איש? בטח אף אחד לא שמע. אז יאללה, בואו לראות. הופ, שנת שירות בדקה. שמאל ימין שמאל את כל הילדים מכירים ספריית מתנס, מאפייה פיצריה פלאפל ושחנונים כל שבת, באים לכל פעולה שלישי חמישי אווירה נדירה, יש חניכים מושלמים, כל הגדודים מוכנים. דודורי, דוד עומר, ברק, איפה הרבה? נשר, ירדן וחרמון, איתן וגם השמיניסטים אלון, כל הגדודים ברעים יודעים שפה הכי טוב וכבר מחכים לכם. אופק, 5 דקות תהליכה, נמרוד, המנהלת הכי טובה, פרלמנט, מרכז למידה, כל המסגרות באוויר, אצל אושר ברגיל, כל השבטים בהנהגה יודעים ששנת שירות בבני איש זה בשבילך. תכינו את החג, יש מסדר בשלישי, ונגמרה הפעולה, מתי חמישי? לא צריך לשטוף כי יש מדיח כלים, וגם קומה שנייה לגג ישיבות של החיים. יוסי ודורית הם שכנים מושלמים, כל מה שצריך הם תמיד דואגים, חצי דקה נוסעים לאושר עד מגיעים, הם שוכחים חלב ושתהיה אלים. למועצה, פוגשים את שי מתעדכנים, אומרים שלום לדילן, שהכיסימות תמיד אוכלים, הכל מחכה לי חכן, לפארק ולספרייה גם, כולם באים למורל, יאללה יאללה, כל הגדודים מוכנים. דודורי, דוד עומר, ברק, איפה ארבל? נשר, ירדן וחרמון, איתן וגם השמיניסטים אלון, כל הגדודים ברעים יודעים שפה הכי טוב וכבר מחכים. אופק, 5 דקות תהליכה, נמרוד, המנהלת הכי טובה, פרלמנט, מרכז למידה, כל המסגרות באוויר, אצל אושר ברגיל, כל השבטים בהנהגה יודעים ששנת שירות בבני איש זה בשבילך. עוד שנת בקורסה, כי שנת שירות זה פה, חכו שתראו את השכבק ביומה, שנת שירות זה פה, תכנן, כל מי שחושב, כל מי ששוקל במקום אחר, שנת שירות זה פה, שמעת? שנת שירות זה פה, אהבת? שנת שירות זה פה, צוות א', שנת שירות זה פה, גם A, שנת שירות זה פה, צוות ז', שנת שירות זה פה, צוות ח', שנת שירות זה פה, פעילים חניכים כולם פה אומרים ששנת שירות זה פה, כל השבטים בהנהגה יודעים ששנת שירות בבני איש זה בשבילך. כן, עשיתי איתך את השיחה בשביל שאת תרגישי הרבה יותר טוב, כי ראיתי שהרגשת ממש ממש רע. גם אני, אבל לא הראיתי לך את זה כל כך. ואת צריכה להבין שאני סולחת, אבל קשה לי מאוד לשכוח. אני איתך כי אני אצטרך להבין.